זהו, עוד טיפה, זהו. 3, 4 ותן את זה. אקשן! יוסי שלום. יוסי? יוסי, מה קורה? יוסי? יוסי, מה קורה? טוב, אל תדבר איתי. אבל לפחות תגיד שלום. תביא לי וויסקי. מה? כן, וויסקי! מה קורה? תהי בשקט. זה הבית שלי ואני צריכה להיות בשקט? חוץ מזה אנחנו כל הזמן בשקט. טוב, אני הולכת. ולא היינו אמורים לצאת הערב? חוץ מזה, איפה בני? אני לא רוצה לדבר עכשיו על בני. היי לאה. רחלי. בואי ניקח את הכניסה שלך שוב. אל תחייכי. חצי נפולת פנים. כן, קדימה. יכולה לחייך חיוך מזויף. היי לאה. רחלי. מה, כולכם השתגעתם? לא, זה בגלל ההופעה שיש לי בסמינר היום. רחלי, מדברת יותר מדי. איפה בני? מה את רוצה עכשיו מבני? אני דודה שלו, אני דואגת לו. יש לי הרגשה לא טובה לגביו. שקרי לי ולבלבל לי את המוח על הרגשות. מה את יודעת על בני? יוסי, עזוב אותה, מה יש לך היום? יאללה, אני יודע מה שאני עושה. לא סתם מרגישה. אני לא יודעת כלום, אבל משהו בלב שלי אומר לי לשאול מה איתו. אני ראיתי אותו שלשום. הוא נראה לי לא טוב, שפוף כזה. אז רציתי לשאול, מה איתו? ראית אותו אתמול? לא, מה פתאום? איפה היית אתמול? בבית! אני יכול להתקשר למאיר? יוסי, מה יש לך? זאת אחותי. אני מתקשר למאיר. לא, בישיבה עכשיו. נכון הסמינר שסיפרתי לך עליו, על הכנס מחזורים? אז נפגשתי עם ברכה אתמול. נכון? אבל אמרת לי ששלשום פגשת את ברכה. כן, אז בסוף נפגשתי איתה אתמול. אז מה את עושה פה היום? היום זה הכנס. היום זה הכנס בבית יעקב, בבני ברק. ובדרך לבני ברק את עובר בתל אביב, למרות שאין לך אוטו? כן. רחלי. רחלי. מה היה אתמול עם בני? מה זה קשור? אני
עברתי שם. אני ראיתי שהוא קיבל מכה. בני קיבל מכה? איפה עברת? אני עברתי שם, הוא היה באיזשהו מועדון. איפה? בבני ברק? לא, זה לא היה בבני ברק. זה היה באלנבי. מה עשית שם? אני מסתובבת שם לפעמים, אני אוהבת לראות איך נראים שם החיים. מה יש לך לחפש שם? אני עברתי, אני הייתי סקרנית. מתי זה היה? בערב? בלילה? בלילה, קצת מאוחר. 4 בבוקר. אני לא מאמינה. מה עשית שם 4 בבוקר? אני פשוט עברתי. זה מועדון עם דלת ברזל ו2 גורילות. לא עוברים שם ליד. כן, אני נכנסתי. מה את עושה שם? את היית אמורה להיות עם ברכה. מה את עושה עם החיים שלך? אני השארתי. את מה? אני השארתי. אבל נגיד לה. את שרה במועדון? אני מצטערת, לאה, אני לא סיפרתי לך, אני לא רציתי לפגוע בך, אני פשוט רציתי לשיר, את יודעת שאני אוהבת לשיר. ואני מתלבשת בסדר גמור. רחלי, תגידי, מאיר יודע מזה? בטח שהוא יודע מזה. די לצחוק, רחלי, תעני לי. רחלי. בני ראה אותך? לא, הוא לא ראה אותי, אני הסתתרתי, אני לא רציתי שהוא יראה אותי. כמה זמן את שרה? לא מעט זמן. ומישהו יודע מזה? אף אחד. אז איך אתה יודע מזה? הייתה שם קטטה. אתם רוצים להרוס לי את החיים ועכשיו תגידו למאיר. לא, בטח שאנחנו לא נספר. האמת, רחלי, אני מה זה מחזיק ממך? את יודעת מה זה עליהם ב-42? לא, אני לא יודעת. זה לא מועדון לשירה עברית. קאט. כאן אני אומר... לא בסדר שאתה צוחק. ממש לא בסדר, אמרתי לו, ממש. הרסת עכשיו. כאילו, בסדר מה? שאני אז צוחק. מיד עולים לי את החיוך. אני לא... טוב, אנחנו עושים אותך עכשיו, רגע, אנחנו... אחרי זה אותה ואחרי זה... ככה אתה רוצה? בסדר, בוא ניקח את שניהם ואחרי זה אותה. מי זה את שניהם? הוא מבחינתי פחות זה. אני רוצה פחות חשוב. אותה, והוא כל הזמן מגרין כזה עליה. גרין? אתה צריך גם את זה וגם את זה. אתה רוצה לא, אותה? לא אתה רוצה צריך. את רחלי בקיצור? אני רוצה אותה, כאילו הייתי לוקח אותה ואותו כל הזמן שמה. מה זה קוזן מה זה כל הזמן? בוא תראה. לפריים, מה? פריים אתה כזה. חייב לנו בעריכה. תקשיב, הכובע הזה, זה פרויקט לססרי? אתה מגרינגרינג? אני לא את זה. אתה מגרינגרינג? לא, כי זה התערטלות טוטאלית. נכון, זה ההתערטלות שלך עכשיו, סוף סוף את מתערטלת. אבל זה לא צנוע. די. די. אני רוצה אתה לא מראה לי פריים מפה, אתה מראה לי פריים משם. בוא נראה לך. אתה מראה לי פריים מהגב? נו. הלו, אני לא לא רוצה, לקוואקוויק. בואי אלנה. אני רוצה פה. לא לקוואקוויק. אלנה, את מפריעה לי משהו. אבל פה אני לא רואה אותה, אני רואה אותו.
זה כזה. יכולים לשחק עם הזווית, להכניס אותו קצת לתוך הפריים? אפשר טיפה, זה לא הרעיון לא תראה. בוא תסתכל. אני יודע מה, אני פשוט לא רוצה עכשיו לעשות קלוז, ריאקשן, קלוז. זה וידאו? לא, אני רוצה להוציא ספנים, אני יודע מה אני אומר. דושה רגע, אני רוצה שוט וחצי. נו הנה, למה שאני אגיד? כדי שלא תעשו פוזות. מאחורי הפלאים. תשארי פה רגע, אחר כך. יופי. משמידים פה נורים. אני יכול להיות שלא, אבל אני אומר... עוד לא התחלנו. איפה ציפי? את הקטע שלנו, עוד לא התחלנו. טוב, יאללה, בוא נתחיל.